כן, לא, זה לא מובן. לפי הגדרות השכל. אז לכן, זה העבודה. אז העבודה הזאת שהוא מסביר, זה לא יכול להכניע את הנפש הבאמית. צריך קצת התבוננות בדבר קצת יותר גבוה. אבל על כל פנים, מה שאנחנו אומרים, במה לכל עמים, הפירוש במה לכל עמים, איך שהעולם, איך שהחיות הזאת נתפסת ונקלטת בכלי. כמו האור של השכל של הרב שהוא מעביר את הרעיון, זה נתפס בכלי שלה. ואם הוא לא נתפס, זה אומר שהוא לא נמצא שם. יפה. אז זה הממה לכל העלמין. אז לכן, לפי העניין הזה, יש בזה שינויים. כמו כן, למשל, למה יש בזה שינויים? כי צריך שיהיה צמצום. לפי, או כל אחד לפי או כל הכלי. לכן, החוכמה, השכל של הרב, אם הוא משפיע לתלמידים גדולים, ותלמידים קטנים זה השפעה אחרת. השכל שהוא ישפיע לתלמידים הגדולים יהיה פחות מצומצם מהשכל שלו. והשכל שהוא ישפיע לתלמידים יותר קטנים יהיה יותר מצומצם מאשר לתלמידים גדולים. אז לכן האור הוא משתנה לפי האופן של הכלי. אבל למה הוא משתנה לפי האופן של הכלי? בגלל שהכלי קולט אותו. אם הוא לא נקלט, הוא אומר שהוא לא נשאר, לא נמצא שם בכלל. אז זה שני, כמה דברים שתלויים אחד בשני. הצמצום הוא בשביל שיהיה קבלה מצד המקבל. אז לכן יש שינוי לפי אופן כל המקבל. למה זה צריך לפי אופן כל המקבל? בגלל שצריך, שהאור הזה הוא, ההגדרה שלו, שהוא נקלט בכלי שלה, בכלי של המקבל. ולכן יש גם סדר. הפרט השני שיש ב... אז זאת אומרת... הפרט השני, סליחה, רק לסיים. הפרט השני שמוכרחים לומר שבמה לכל העמים יש גם סדר. סדר השתלשלות. למה? כי אם אנחנו אומרים שזה צריך שזה ייקלט... בבקשה, אני מדייק שגם במה לכל העמים זה לא רק בעולם הזה. במה לכל העמים זה גם באצילות. זה גם בבריאה, היצירה. זה ה... אור והתגלותו של הקדוש ברוך הוא שמחיה את כל העולמות באופן שהעולם יש לו קליטה לזה. אי, באצילות זה בדרגה יותר גבוהה, בבריאה, בצריכה. פה זה דרגה יותר נמוכה עד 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 העשייה הגשמית. אבל האור הזה נמצא בכל הדרגות. לכן בגלל שהאור הזה הוא מתפשט בכל העולמות, ואיך שהכל עולם איכשהו קולט אותו, ואיכשהו נתפס, לכן הצמצום, זה פועל שינוי, זה צמצום לפי אופן, אז לכן גם צריך שיהיה סדר. למה סדר? שהעולמות היותר עליונים, היותר רוחניים, היותר אלוקיים, מקבלים את האור לפני. בגלל שהם יותר מזוכחים. זה שאנחנו אומרים לפני, זה לא לפני בזמן. זה לפני בדרגה. הכרח להיות סדר והדרגה. זאת אומרת... כמו למשל, נגיד, התפשטות הנשמה בגוף. איך שהנשמה נמצאת? איפה הנשמה נמצאת בעיקר? במוח. מהמוח היא מתפשטת לכל שאר האיברים. למה המוח? כי המוח הוא הרבה יותר מזוכח. ויש לו את התכונות שהוא יכול לקבל את הנשמה. ועיקר משכנה של הנשמה זה במוח. יש מוח אחר, אם זה בלב, זה עניין אחר. אבל אנחנו רואים שמשם היא מתפשטת, זה אותו דבר. האור ממה לכל עמים, בגלל שיש בו צמצומים, ולכן פועל בו שינוי, צריך לבוא בסבר הדרגה. לדרגה יותר גבוהה, לדרגה יותר נמוכה, לדרגה יותר נמוכה. אז זאת אומרת, מתי אומרים כל עולמים, זאת אומרת, זה כל אחד מהשכל שלו והכוח חוכמה שלו להבין ולראות הקדוש ברוך הוא שהוא נסתר מתחת כל העולם שאנחנו חיים פה. זאת אומרת, יש מישהו שירגיש יותר טוב הקדוש ברוך הוא בצד הזה, ועוד אחד הוא לא הרגיש הקשבוך בצד הזה, אבל הוא הרגיש בצד אחר. כן, אבל לא לטעות. האור הממה כל... זה רק איך שזה מתבטא בהתבוננות עצמה. כן, זה מה שאני אומר. אז זה רק... אבל האור ממה לכל העלמים, זה החיות של הקשבוך, איך הוא מחיית העולמות. כן, אבל... עכשיו...
עכשיו, האדם, בעבודה שלו, שאנחנו אומרים, הוא צריך להתבונן. זאת אומרת, האור פה. זאת אומרת, בין עבר למישהו שרואה... גם אור סובב העמים הוא פה. האור פה, אבל הוא לא, אחד הוא רואה, אחד לא רואה. הוא רואה, זאת אומרת, מישהו שיש לו משפטי שמחיר. אבל זה כבר, כן, אבל זה כבר תלוי באדם. לא, זה מה שאני אומר. אבל האור עצמו נמצא פה. כן, זה מה שאני מבין. אז זאת אומרת אז אוקיי, לא, זה הדוגמה, הנקודה שאני רוצה להגיד זה האור אלוקים פה מסובב כל העולמים, נכון? כן, מה, אז מה אתה שואל? אז לא, לא, רק לא, אני מקדיש את הנקודה, זאת אומרת ש... אם אני מבין, זאת אומרת זה לא למעלה למטה, זאת אומרת הקדוש ברוך הוא בעולם הזה, אבל יש דברים שהקדוש ברוך הוא מסתר אותו, שאנחנו צריכים לעבוד על ההתבוננות, לראות אותו, אבל הוא פה, זה מה שהבנתי. זאת אומרת, הוא קיים בעולם הזה, כמו שאמרת, בסובב כל העולמים. אנחנו לא רואים אותו בזמן שאנחנו עובדים וכל זה וזה, אבל צריך להתבונן ולגרד בחוכמה שלנו, לראות אותו בכל דבר, אפילו קטנים. בסדר, בדיוק. לא, לא הבנתי קודם כל מה זה, חשבתי למעלה, למטה, הוא למעלה ואנחנו למטה, וכל מזוות זה עולים וכל זה, אבל לא. זה ההתגלות איך של הקדוש ברוך הוא בתוך העולם. סובב כל העמים בכלל זה הקדוש ברוך הוא, לא איך שהוא מצטמצם. זה איך שהקדוש ברוך הוא בעצמו מתגלה בעולם. זה הסובב כל העמים. כל זה היה הממה לכל העמים. זה איך שהקדוש ברוך הוא בעצמו מתגלה בעולם. לא איך שהקדוש ברוך הוא מתייחס לעולם. שזה צריך להיות על ידי צמצומים. ואמר, וגדר הימצאו של אור זה במקום מסוים אינו בכך שהמקום תופס וקולט את האור, כי אור זה אינו בגדר השגה ותפיסה. אז הגדר של האור הזה זה לא כפי שאותו מקום תופס אותו. למה? כי הוא לא בשום גדר של השגה. אז הכוח השכל לא יכול להבין את העניין של מסובב כל העמים, אלא במה שהוא, כפי שהוא בעצמותו, נמצא במקום זה. זה הקדוש ברוך הוא בעצמו איך שהוא נמצא באותו מקום, אבל לא לפי הגדר של המקום. לא איך שהמקום יש לו איזושהי תפיסה והשגה לאותו דבר. נמצא, שלכן נקרא בשם סובב. וכמו שמפרש, כמו שאנחנו מפרשים בתניה שם, שההשפעה שאינה בבחינת גילוי, אלא בהסתר ואלם, ואין העולמות משיגים אותה, אינה נקראת מתלבשת, אלא מקפת וסובבת. זה הפירוש של סובב. אף שהיא הוא בתוכה ממש, שהפירוש של סובב, זה לא שהיא מקפת, זה לא רק שהיא ככה מלמעלה, לא, היא נמצא בתוך העולם, אבל בגלל שהיא באלם והסתר, זה כאילו היא למעלה ממנו. זה הפירוש למעלה. בגלל שאנחנו לא רואים אותה. אין לנו שום תפיסה אליה. תגיד לי גם הממלא לא רואים אותו. לא, אבל את הממלא אנחנו כבר הסברנו. כי הממלא, אדמור הזה צמר צדק מסביר, שהממלא יש שהוא איזה תפיסה אליו. אפשר לתפוס את זה. אפשר לראות את זה. אפילו לראות את זה. איך אנחנו רואים את זה? על ידי השכל. לשכל יש גם עיניים. לשכל יש גם עיניים, זה עיניים רוחניים, כן? מה זה העיניים האלו? עוד הפעם, כמו שהסברנו, שעל ידי שהאדם מתבונן, איך שהקדוש ברוך הוא בורא את העולמות, איך זה... ניתן לזה משל, סתם משל גשמי, מגושם מאוד, אבל בשנות ה-50, האמריקאים, מתי שהם היו מראים סרט, בתוך ה-roll, בתוך ה-פלקול, היו שמים, הסרט הרי הוא עובד
במהירות מאוד עצומה, נכון? כן, כן, מסתובב. זה 30 דפים לשנייה. כן, לשנייה. זה עובד בצורה מאוד מהירה. אז על, על, על הבליקול היו כותבים פופקורן. וזה עובד כל כך מהר, העיניים שלך לא יכולים לתפוס את זה. אבל השכל שלך קולט את זה. וזה אומרים, אנשים היו קמים, הולכים לקנות פופקורן, בלי לדעת למה. אוקיי, אה? כי יש משהו שלשכל יש את העיניים שהוא רואה. אף על פי שהעין הגשמית לא רואה את זה. וואו. זה מה שנקרא עיני השכל. כאילו, זה סתם משל גשמי, אבל אבל אנחנו רואים שזה אותו דבר. אצל, מתי שדברים על, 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 על ממה לכל העמים, זה נקרא ראייה, זה ראייה שכלית. שהשכל עצמו יכול לתפוס את זה ויכול להבין את זה. אז מאלה, מה יוצא מזה? זה בדיוק ההפך ממה לכל העמים, הסובב כל העמים. קודם כל, הוא לא צריך להיות, קודם כל אנחנו אומרים, אין חילוקי מדרגות באור זה. מאחר שאין התגלות אור הסובב תלוי במהות המקבל. שהרי אין אור הסובב נקלט בשום נברא, אפילו בעולם היותר עליון. וממילא נמצא למטה כמו למעלה. מעליון שבעליונים, התחתון שבתחתונים בהשוואה גמורה. אז קודם אנחנו הסברנו ממה לכל העמים, זה איך שהוא נקלט ונתפס. אז ממילא הוא צריך להצטמצם כל אחד לפי הכלי שלו. פה הוא לא נתפס בשום מקום. זה התגלות הקדוש ברוך הוא בעצמו. אז הוא לא נקלט בשום נברא. אז מילא, הוא נמצא בכל מקום בשווה. הוא בהסתר לגמרי. הממה לא קיימים הכל בהתלבשות. הסובב כל ימים הכל בהתלבשות. הקפה וסובבת. עם אלה, כשאור זה נמשך, הוא נמשך בכל העולמות, כולם בבת אחת, לכולם כאחד. מאלה, מה יוצא מזה? בגלל שזה הגילוי האור בעצמו, הנוכחות של הקדוש ברוך הוא בעצמו, איך שהוא מובדל מהעולמות, לא לפי איך שהעולמות תופסים אותו, לא כפי שכל דרגה תופסת אותו, אלא זה גילוי של הקדוש ברוך הוא בעצמו, אז ממילא אין סדר. כי זה, אף אחד לא תופס אותו. מתי שאני אומר שתופסים, שיש איזושהי קליטה, אז העולם היותר גבוה קולט אותו יותר, והעולם יותר, לכו לה, עד שזה יורד בסדר של השירות. הסובב עולמים, אין שום תפיסה, אין שום השגה. אז מאלה, אין עניין של סדר של השירות, אין דרגות. הוא נמצא בשווה בכל מקום. כמו שהוא נמצא באצילות, פה הוא נמצא אותו דבר. זה היה הקדמה, זה העניין של, מאלה, מה אנחנו לומדים, שההתבוננות בממלא כל העלמים, שאדם עכשיו, איך אדם, מה אנחנו מדברים פה, איך אדם מעורר את האהבה, איך אדם מעורר אהבה לקדוש ברוך הוא, כפי שאנחנו יודעים, מה שכתוב שמע ישראל השם אלוקנו השם אחד, שצריכים לעורר אהבה, נכון, ומיד כתוב ואהבת את השם ברוך שם כבוד, ואהבת את השם אלוקיך, נכון, צריכים לעורר את האהבה לקדוש ברוך הוא, האהבה עצמה אין שום, לא שייך שום ציווי על האהבה. זה גם למדנו, נכון? אדם, המלך לא יכול לצוות על העבד שלו לאהוב אותו. לא. הוא יכול להכריח אותו לעשות דברים, אבל הוא לא יכול לצוות עליו לאהוב אותו. אז מה העבודה הנדרשת? איך אנחנו עובדים? איך הקדוש ברוך הוא מצווה אלינו ואהבת? איך אנחנו... אז המגיד, הרב, המגיד ממזריץ' מסביר שהציווי של ואהבת זה... זה להתעסק בדברים שיביאו אותך לאהוב את הקדוש ברוך הוא. להתבונן בדברים שיביאו אותך לכדי לאהוב את הקדוש ברוך הוא. לעורר אצל האדם אהבה. זה הציווי ואהבת. להתבונן בדברים שיביאו אותך לאהבת השם. אז מה ההתבוננות? הבנת? אז אדם צריך להתבונן בגדולתו של הקדוש ברוך הוא. Okay. הגדולתו של הקדוש ברוך הוא אנחנו רואים, אי אפשר לראות מתוך העולם. איך שהקדוש ברוך הוא ממלא את העולם, איך שהקדוש ברוך הוא מחיה את העולם. כן? ואז יש לאדם השגה בזה. אדם יכול לתפוס את זה, יכול להבין את זה. איך שהקדוש ברוך הוא מחיה בכל רגע, ואם הוא לא מבין, אז שילמד את החסידות. שילמד תניה, שהאריכות והאמונה, איך שהקדוש ברוך הוא מחיה את העולם בכל רגע ורגע, וזה יביא אותו לדרגה של אהבה. אהבה. עכשיו, יש כלים בעולם הזה של להשתמש האהבה הזאת מכניעה את האהבה של הנפש הבאמית.
האהבה הזאת צריך לכאורה להוציא את האדם מתוך הבלי הזמן, צריך להוציא את האדם ממאסר של הגוף, שהאדם לא ירצה יותר באהבה גשמית, לא ירצה בתאוות וכו'. זה לכאורה המטרה של אהבת השם, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודיך, אפילו נוטל את משפטך. נכון? לא לרצות בשום דבר. אבל עכשיו למדנו שהאהבה הזאת היא לא יכולה להביא. האהבה הזאת היא בהתבוננות רק באיך שהקדוש ברוך הוא מחיה את העולם בממה לכל העמים. לא יכולה להביא את האדם לצאת מהמצרים ומצאת ממאסר של הגוף שלו, כמו שלמדנו. אז מה כן יכול להביא אותו? חוזרים לנקודה פה, זה ההתבוננות באיך שהקדוש ברוך הוא מסובב כל העמים. איך שהקדוש ברוך הוא, כמו שהוא פה, הוא לגמרי מובדל מהעולם. הקדוש ברוך הוא למעלה מעלה מכל העולמות. אין לו שום שייכות לעולמות, כביכול, כן? והנה אהבה זו באה מחמת התבוננות באור אינסוף ברוך הוא עצמו הסובב כל העמים. דלית מחשבה תפיסה בכלל. צריך להבין עדיין למה דווקא אותה התבוננות מביאה ל... ל, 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 ל מביאה את האדם לכדי לצאת מהמאסר הגוף. באור הסובב כל העמים לא שייך שתהיה שום השגה ותפיסה, כלל. לית מחשבה תפיסה בכלל, לכל השגת האדם בגדולת השם אינה אלא כפי שהקדוש ברוך הוא השפיל עצמו כביכול להשפיע חיות כדי לברוא את העולמות ולהחיותם. מה שנקן באור אינסוף ברוך הוא בכבודו ובעצמו, הרי הוא למעלה לגמרי מגדר השגה ותפיסה. כל מה שאנחנו יכולים לתפוס, כמו שהסברנו עד עכשיו בארוכה, זה רק איך שהקדוש ברוך הוא השפיל את עצמו, השגה בממה לכל העמים. בסובב כל העמים אין לנו שום השגה, וזה באמת, שם גם הצמח צדק מסביר באמנת האלוקות, שזוהי האמונה שעליהם, שעליה יש ציווי. האמונה היא שייכת בסובב כל העמים. כי בסובב כל העמים לא שייך שום השגה. אנחנו, הגדר שלה, אתה שאנחנו אומרים לא שייך לשום השגה, השכל שלנו לא יכול להבין אפילו דבר פשוט כמו איך שאנחנו יודעים שהסובב כל העמים מתייחס לשם הוויה. הוויה, הממה לכל העמים זה שם אלוקים. הסובב כל העמים זה שם הוויה. איך שהקדוש ברוך הוא. עכשיו, סובב כל העמים הוויה, אנחנו הדבר, השכל לא יכול להבין, למשל דבר הכי לכאורה אצל הקדוש ברוך הוא, דבר פשוט, היה, הווה ויהיה כאחד. איך שהקדוש ברוך הוא עבר, הווה ועתיד. זה השכל שלנו, אין לו שום השגה בזה. לא יכולים לתפוס. אנחנו לא יכולים להבין איך שהקדוש ברוך הוא בעצמו נמצא בתוך העולם, אבל איך הוא לגמרי, אין לו שום שייכות לעולם מצד שהוא לא לוקח את הגדרים של העולם. איך שהוא מובדל לגמרי מהעולם. איך שהוא בעצמו. לא משתנה. אני הוויה לא שניתי. שמצד הוויה, מצד הסוף וכל עמים, אין שום שינוי. כן, מובן? כן, כן.